אוכלים. אני מסתכל רק על המצלמה, אוקיי? אוקיי, אני מתחיל. פיפה? מה אתה... בוא לפה. אלכס. טוב, הפסקתי. אוקיי, אז תתחיל עכשיו. רגע, אני מוחק את זה אז. אוקיי, ברגע שהם פה, הם פה. אני יודע, אני... היי, כמובן. כשאני אומר לך עכשיו אתה מתחיל, אז תתחיל. אוקיי. תתחיל. חפיפה? מה אתה רוצה להגיד לדנה והילה ליום הולדת? בוא לפה, קוף קטן. הנה, בוא תגיד להם מזל טוב, תגיד להם מזל טוב לחתונה. איזה חמודים אתם, בואו תסתכלו למצלמה. הנה איזה חמודים אתם. הם מוסרים לכם מזל טוב! זהו. טוב, די. הלו. היי, לא לריב. לא לריב. לכבוד החתונה, אל תריבו. לכבוד החתונה, הנה, תגידו שלום. תראו את החמוד הזה הקטן הזה. אתם אוכלים לי את האצבע. בסטה. אוקיי, צ'או. זהו?